שנים חלפו מאז שישראל פה יעקב הלך לעולמו והותיר אחריו מורשת שלמה של הומור. סרג'ו, פנית, לא טעית. בשבוע שעבר התכנסה המשפחה, אשתו שוש והילדים יעל, איתמר ואריאל, לטקס עשרת עלות מלוח ההנצחה ששמה עיריית תל אביב על בית המשפחה. ומה אנחנו מציינים היום, חוץ מהרעמים? היום, חוץ מהרעמים, תראה, כל פעם שיש איזה משהו לזכר פולי, יש גשם מטורף, כאילו הוא לא רוצה שאנחנו נגיע. אני יכולה להבין, מה הוא, יש לו את השקט שלו, זה לא מתאים. תיקחי מדינת ישראל! כל הכבוד לצהר! תקסק נעייתי! אז כל המשפחה התכנסה יחד למען הטקס, אבל זה ממש לא אומר שיהיה שקט. בכל זאת, כל המשפחה יחד, מה? לא יריבו קצת? העירייה עוזרת לנו מאוד, היא שמה לנו שלט על החומה של הבניין, שכאן גר פולי, שחקן, זמר, גשש חיוור, וזה נחמד, והם עוזרים לנו להפיק ערב. טוב, טוב, כמה את מדברת, יא אללה, יש היום ערב, זה שלט, פולי, עירייה, מה עוד? לא אוהב לסתום את הפה. לא, את סתום! מתחיל הטקס עוד רגע. אתה מתחיל איתי עוד פעם? את משפחת פוליקוב כבר זכינו לראות על המסך בערך בסדרה כל דבש, סדרה מבוססת על חיי המשפחה שיצרה יעל. קח תאכל משהו, תירגע, יא שמן. יערוג אותך! אני נשמור לך, אני יערוג אותך, יא... עכשיו המשפחה הולכת צעד אחד קדימה וחוזרת למסך, הפעם בסדרת ריאליטי משפחתית. משהו בסגנון הכל דבש, הסיפור האמיתי. סיפור על משפחה, אוקיי, קצת קיצונית, טיפה, אבל יש בזה עניין, אתה יודע, וזה מצחיק, וזה מנצח הכל בעיניי. מרחף פה בעצם חיסרון מאוד גדול. כן, והוא, בעלך נפטר. אבל תראה, צריך להגיד, קודם כל עברו כבר 8 שנים, אנחנו כולנו חיים את זה ביום-יום, אנחנו לא צריכים, אתה יודע, איזה יום זיכרון ספציפי בשביל להיזכר בזה. אולי לא היה נותן לנו לעשות את הסדרה הזאת. באמת? את חושבת? כן. הוא היה מצטרף בסופו של דבר. לא הייתה לו ברירה. אני הייתי משכנעת אותו גם את הכל דבר שהוא לא רצה לעשות. לקראת הריאליטי המשפחתי, אין מנוס מלהשוות כמובן לריאליטי הכי מפורסם בעולם. ניסיתי קודם לחשוב עם יאללה לשמות לסדרה, לא הצלחנו כל כך להגיע לאיזה משהו, יש לכם איזשהו רעיון? לא, את כל נפזוב אותי. שג'וני, שושו. בעצם כישושי הכוכבת של הסדרה. אתה מדבר עם הסטאר, על מה אתה מדבר בכלל? אל דבר איתי.